מתחיל את יום העבודה בשמחה. נכנס לפגישה בעבודה, הכל בסדר. בלה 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 בלה. כן, כן, אני רואה יפה, כל הכבוד. קלינג! הודעה חדשה מתקבלת. היי, לאושרי יש מחר יום הולדת והמחנכת לא נמצאת. אשמח אם החברים ישלחו לו הודעה. טינג, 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 טינג. או, באמת. אוי, נו. אוי, אוי, אוי. כואב לי הראש. אוי, אוי. מערכת סינון הודעות תרכז לך בממשק נוח אחד את כל ההודעות החשובות. ככה נראית האפליקציה. אפשר לראות את הכל במסך אחד. וככה זה יעבוד מבחינה טכנית. עוד כמה דוגמאות שיכולות להיות מטופלות על ידי המערכת. תראו, לא יודעים מה להביא, לא יודעים מה המערכת, לא יודעים מה זה מחברת, איזה מחברת, האם ספירלה, מה זה ספירלה, לא יודעים כלום, לא יודעים אם תמר נהנתה, אם תודה לך על הכל, אם תמר יקרה, אנחנו כל כך שמחות, תביא לי אפליקציה!